טוב, רק בשבילך זה ההבדל בין מקלדת מכנית ללא מכנית. זאתי מקלדת ישנה של IBM, שהיא בעצם מכנית. לא משנה איפה תלחץ. חלק. זאת מקלדת שהיא לא מכנית של לוג'יטק. אתה רואה שזה נתקע? מרגישים את הפלסטיק פה. רק אם אני לוחץ באמצע זה באמת עובד. זאתי כמובן המכנית של רזר. לא משנה איפה אני אלחץ. ועוד מקלדת לא מכנית של מייקרוסופט. זה ההבדל.